התיאוריה הקונקטיביסטית תיאוריית למידה בהתהוות המתאימה לעידן הידע של המאה ה-21. הקונקטיביזם מנסה לכלול בתוך הלמידה שני דברים חדשים שלא קיימים בתיאוריות למידה קודמות, טכנולוגיה וקישוריות. קישוריות בין אנשים חדשים. ככל שהקשרים חלשים יותר, מתקיימת למידה טובה יותר. הטכנולוגיה מהווה כלי ליצירת קשרים עם אנשים חדשים ולא מוכרים, ומאפשרת שיתוף פעולה ויצירה חדשה. למשל, בקבוצת הפייסבוק מורות משקיעות, יוצרים יצירה חדשה באמצעות קשרים חלשים. אחת המורות מעלה תוכן מסוים, וכל מורה מתאימה ועורכת את התוכן בהתאמה לכיתתה. טכנולוגיה. כיום הטכנולוגיה ממלאת חלקים רבים מתוך התהליכים הקוגניטיביים בלמידה. תהליכים שקודם מולאו על ידי הלומדים עצמם. למשל, אחסון מידע והחזורו. בעבר המידע היה בתוך מוחו של הלומד, וכיום ניתן לאחסנו במחשב או ברשת. אז עכשיו, אחרי שהבנו מהי התיאוריה הקונקטיביסטית, חשבו באילו דוגמאות נוספות מתקיימת תיאוריה זו. מצוין, הבנתם את עקרונות התיאוריה הקונקטיביסטית. ניתן למצוא את יישום התיאוריה בווייז, בוויקיפדיה, מורות משקיעות וגם בוורקנט. אז מהו בעצם קונקטיביזם? שיתופיות פלוס קישוריות פלוס טכנולוגיה. אז איך הכל התחיל? התפתחות מואצת של שימוש ברשת האינטרנט בכלל ושימושי הלמידה בפרט. לאחר מכן התפתחות טכנולוגית של רשת הווב 2 ששינתה את הדרך בה אנשים לומדים. ואז יצירות סביבות שיתופיות ואישיות המאפשרות שיתוף בין לומדים בכל זמן ומכל מקום. ולבסוף, הצורך להגדיר מחדש מושגים כמו למידה, ידע וסביבות למידה, כאשר רשת האינטרנט היא מרכיב מהותי בהגדרה החדשה. אז מהי שיטת הלמידה הקונקטיביסטית? שלב ראשון, הכרת הרשת ורכישת כישורים בסיסיים. הלומד רוכש כישורים בסיסיים לניהול מידע, להשגת גישה למקורות מידע ולכלים. בשלב הזה הלומד מכיר את המערכת. לדוגמה, לומד כיצד לגלוש באינטרנט, מהם בלוגים של ויקי, וכיצד ניתן להשתמש בפורומים לתהליך הלמידה. שלב שני, יצירת קשרים, בניית הרשת. בשלב זה הלומד מתחיל להשתמש בכלים והבנות שצבר על מנת ליצור רשת אישית. הלומד הוא אקטיבי במרחב הלמידה, בכך שהוא מכיר וצובר מקורות וכלים חדשים. שלב שלישי, מעורבות בתרומה לרשת, הפצת הידע. הלומד הופך להיות פעיל ברשת ותורם להשארת המידע. למשל, ויקיפדיה בנו מאגר שיתופי של מידע שבו כל אדם יכול לערוך ולהוסיף מידע נוסף. ולסיכום, ההמון חכם מהגאון. ביחד נשנה את העולם.